שלום חברים ממכון צמח דוד, מה שלומכם? ממכון צמח דוד ללימוד תנ״ך וסוד ואקטואליה וכל מה שאפשר. תודה לכם על כל מה שאתם כותבים לי ביוטיוב. לא תמיד אני עונה באותם 3-4 ימים, כי על הנייד שלי זה פשוט חסמו אותי, הבינה המלאכותית חסמה אותי, משהו שם לא מצליח לי. אז כשאני נכנס ללפטופ, למחשב, אני מצליח קצת לענות לאנשים. אז זה ככה בפן האישי. הנושא שלנו יהיה היום עדיין הנושא של הצורי וצור ולבנון. ושוב, זה הדרך שלי להתמודד עם המלחמה. אני לא עכשיו הולך להתגייס, הייתי בהנדסה קרבית, אבל אין בי שימוש בפן הזה. אבל בפן הרוחני, וזה מתאים לאנשים, אתה ואת, שמסתכלים עליי עכשיו, יכולים להגיד, מה לי ולכל הלימודים האלה? באמת לא צריך, היוטיוב מלא בדברים, אני, לך תעשה שלום בין אדם, בין לחברו, בין איש לאשתו, לך תעשה צדקה עם אני, תעשה אחדות, קנית את עולמך יותר טוב אולי מכל השיעורים האלה. וזה זה אני אומר לך ולך ששומעים אותי עכשיו. אבל אני, הדרך שלי להתמודד, זה העמקה הרוחנית בדברים האלה, וגם זה לא כל כך קונבנציונלי, כי רוב האנשים מתעסקים עם גמרות והלכות ומדרשים. אני יותר עם התנ״ך והסוד והצירופי מילים. אני מנסה, משתדל כמה שאפשר. אז בואו ניגש לעניין ולסוגיה. היום וב בשבט, כן, אחרי ההילולה של הבבא סאלי וכל מה שהיה לנו פה, שנזכה להידבק בדרכיו, זה המטרה. ההילולה והילולנו. אז מה אתה עושה אחרי זה? תתחיל לתקן את המידות שלך. זה זכותו תגן עלינו, כן, זכותו של הצדיק הבבא סאלי תגן עלינו. וגם היא הגנה שם... כמו שאתם יודעים, היום הוכרז יום תענית דיבור. אני צוחק לפעמים ואומר, היה פעם תענית ציבור, שאנשים צמו, היום קשה לצום, אז תענית דיבור, הפכנו את הציבור לדיבור. בסדר, מה שאפשר, כל אחד יתענה בדיבורו, הכוונה היא שלא ידבר הבלים, שטויות, בטח לא דברים רעים, אבל דברי תורה כן יכול לדבר. בוא נחזור, נתחבר בדרך שלנו, לפי דרכנו, לעניין הזה של חיזבאללה צור וצידון ולבנון. כי בחודשים האחרונים עסקנו בעזה עם העוזה ועזאל ועיזוז וכל זה. אבל כאן יש, אמרנו שהקליפה היא פה יותר מתוחכמת, כי גם בקבלה זה כנגד הכתר. גם את סממני הקטורת, הבאתי לכם פה הפתעה קטנה, סממני הקטורת, דיברנו על העיר צור וצידון, זה מתחיל, תקשיבו לצדיק ולחצוצרות, כל זה בסרטונים הקודמים, אני לא אחזור, אז תסתכלו עליהם, ועכשיו רוצה קצת להתקדם, או לגוון, והבאתי לכם פה, זאת הערכה של הקטורת, כן? קונים את זה במכון המקדש, ב-120 או 140 שקל, זה לא משהו מאוד מאוד מסובך, היום זה, כן? הולכים קונים. אבל הנקודה היא ללמוד את זה. יש פה הרבה סממנים, הצורי והציפורת והחלבנה והלבונה, משקל 70-70 מנה, זה לא שיעור על הקטורת, לא, זה שיעור על צור ולבנון. אבל התחבר לי מיחזקאל כ"ז וכל הדברים בסרטונים הקודמים, שהסממן הראשון, הראשי, זה הצורי. כותבים את זה בחטף קמץ. אתה מחפש את זה בגוגל, אז זה קשה, כי זה צורי, זה בשורוק, צורי זה בחטף קמץ. והוא כנגד הכתר, הוא הראשון. הוא, הייתי אומר, העוצמתי ביותר. לא יודע אם עוצמתי ביותר, אבל זה הפנימי ביותר. במקרה יצא להם בגרפיקה, לא יודע אם הם התכוונו, הרביעייה הראשונה זה בלבן, כי נותנים מהם 70-70 מנה. כמות, צורי וציפורן, חלבנה ולבונה. משקל 70-70 מנה. מפה פחות נותנים כמות. פה נותנים כמות אדירה, מהכתר המון, ומהציפורן, שזה אותיות דומות לצורי, שזה היסוד, שיש עניין לשפות אותו ולייפות אותו, אני לא רוצה להיגרר לקטורת עצמה, רגע. אז, ופה החלבנה בכלל, הצורי והציפורן, שזה אותם אותיות, הציפורן אתם מכירים, צורי, זה יש אומרים שמן הפרסמון, יש אומרים, זה נטף, בתורה נקרא, שרף הנוטף מעצי הכתף, זה נראה כמו שרף של אילן, ריחני, וגם צורי פירושו תרופה. קרי
צורי, הצורי אין בגלעד, אם רופא אין שם. אפילו נעמי שמר כתבה, נכון? זה ביאליק? עוצרות אופיר, עוצרי גלעד. מה הכוונה? והנה אורחה תשמעלים בעם מגלעד. וגמליהם נושאים נחות, עוצרי ולות, הולכים להוריד מצרים. הם מביאים את הצורי מאזור הגלעד. איפה שהייתה הפסקת אש? בואו נתחיל את השיעור. בן יעקב ללבן, אומרנו עד כאן אתה, גלעד, גלעד. ומשם, זה קליפה מתוחכמת. תמיד כשרצו לבנות את בית המקדש, השתמשו בחוכמה של הצידונים, והצורים, אומר שלמה, לחירם, אין בנו יודע לכרות עצים כצידונים. וגם בבית שני בספר עזרא, אתם תראו שם, תביאו מצור וצידון את המומחים, חירם מלך צור, האומנים הגדולים בעולם, ומה אנחנו נביא להם? שלמה נתן לחירם, אתם זוכרים? חידון תנך, לא זוכרים, אה? מקולת לביתו, חיטים ושמן. כי באמת, זה מה שכתוב ביחזקאל, שכל הגויים נותנים את המרקולתם, אבל ישראל נותנת חיטי מינית ופנג ודבש ושמן, וצורי! היא נותנת אוכל שמביא חוכמה, שמן מביא חוכמה וזיכרון ודעת שיש בחיטה, חיטי מינית, לא סתם חיטים, חיטים מאוד משובחות. זה ארץ ישראל, ופנג בכלל זה מילה מיוחדת, זה איזשהו לחם עם דבש, עם שמן, נופת סופים, לך תדע, סוג של פינוק, פנג, מילה בין הנדירות, הנדירה בתנך, מבין כל המילים היחידאיות, הייתי שם אותה בין המיוחדות שביחידאיות. כי באמת, יש את זה בזוהר, פנג, זה, אתה יכול להחליף את הגימל בקוף, משהו מאוד מפנק. והגויים רצו אוכל, לא תמכור לי שטיחים, אביא לך ברזל, בסדר, תן לי אוכל, כדי שיחכים אותי, החוכמה של שלמה, ובזה חירם מלך צור הבין, גם חירה, ראה או עדו למי של יהודה קשור לפה, אבל רגע, ואמר, מה אתה, אני נותן לך אומנים, עצים, מה אתה מביא לי? 20 קור חיטים, מקולת לביתו, מקולת, חנות מקולת, מה זה? שיש בה הכל. יש בה גם קצת לחם, חלב, זה מלא, בצל, עגבניה, ויש כאלה שיש להם גם בצד, למכור קצת מטפחות וכפפות ומחזיקי מפתחות. אתם זוכרים את פעם? פעם יש הכל בחנות. היום לא, זה פדיחות. מה, תמכור לחם וחלב וליד זה כפפות? זה רק לכפפות. זה רק לזה. זה רק לקוסמטי. אבל פעם היה מקולת. הכל. כי זה כנגד המלכות ש... עכשיו, יש פה משהו עוד יותר עמוק. תחזיקו רגע מעמד, רגע. יש פה את הקטורת, בסדר? אז אמרנו, הצורי, זה גם תרופה. אבל בתורה, החזל אמרו, 11 סממנים היו בבלן, הצורי. אבל התורה לא אומרת צורי, היא אומרת נטף, ושחלת. והנטף זה הלכאור הזה זה. בסדר, צריך להתבונן בזה עוד. על כל פנים, גם יעקב נותן ליוסקחו מזמרת הארץ בכלכם, מעט צורי ומעט דבש נחות ולא בודים ושקדים. מעט צורי זה קוד עולמי. יש ארגונים שלמים שנקראים על שם זה. על כל פנים, שם אתה רואה שבמסחר, הסברנו שהכנעני כל עניינו זה מסחר, ואין מסחר בלי ים, לכן ויהי גבול הכנעני מצידון עד עזה, תן לי את הים, יש לי את החוכמה, את המערב. מערב זה בוא נערבב סחורות, סוחר עובר מפה, וזה. עכשיו התחדש לי אתמול בלילה חידוש עולמי, אני חייב להגיד לכם. זוכרים שאמרתי לכם פעם שיש מילים מקוריות, טהורות, וכשנכנסת הקליפה בתוכם ומתערבבת הסדרה, נוסף בהם רש. למשל, חותם, לא, בוא ניקח את הפשוטים. שבט מיהודה, אבל שרבית במגילת אסתר. יש על זה שיעורים קודמים, כן? כיסא אצל שלמה, אבל קורסה, קורסבן, חרסבן, בדניאל, שנכנסת הארמית, שנכנס האחוריים. חותם, תפילתי יחתום לך, זה של הנביאים, וחרטומים זה נביאים של הסתרא אחרא. וכן על זה הדרך דמשק, 5 פעמים כתוב דרמשק, ויש עוד אחד ששכחתי, אולי אני אזכר בו, אבל אחד שגיליתי אתמול. איך אני יודע שזה נכון? כי זה משמח. זה גם ראייה.
אבל זה נכון, בדקתי את זה גם בהרבה מקום. שלמה נותן לחירם מלך צור מקולת. אבל כשהעסק מתקלקל ובית המקדש יורד והעסק קורס את יהודה וצור מרימה את האף, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, אז מה ששולט שם זה מרקולתך, מרקול, מרקולת. למה? קוראים לזה מקולת. זה בעצם מקולת, שזה דגש חזק בכף, שזה על פי רוב זה נון שנפלה, אבל פה זה רש שנעלמה, אבל עכשיו היא מופיעה ומבצבצת בחזקל כף זין, במרקולתך, ואז הכף, הדגש בכף הוא כבר דגש קל, כי זה שוונח ברש. שימו לב. הדברים שאני אומר הם גם לפשוטים וגם למלומדים. מה זה? זה יש פה כמה דברים מאוד פשוטים וגם מאוד גבוהים. אז תתפסו את זה, אני מקווה. אז עכשיו זה נהיה רוחל, רחולתך, רחולה, כי הסוחר עובר ממקום למקום ומרחל, פה מחרתי שטיחים, פה זה עולה ככה, עזב, אל תקנה פה, תקנה שם. זה הסוחרים של פעם. וזה מה שנשאר מצור, כשנפלה ירושלים, ואז צור אמרה, אני כלילת יופי. אבל מה פתאום את אומרת את כלילת יופי? ירושלים זאת העיר שיאמרו כלילת יופי. לא, ציון גם היה לי משחק עם ציון וצידון. בסדר, אבל רגע. הכל פנים זה נהיה מרקולתך. זה ביזנס בשביל ביזנס, זה מערב, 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 זה תחליף סחורות כל היום. לכן לא יצא לנו כלום מזה בלי שכינה והשראת השכינה. יש עיצבון גדול שהביא הגל, הגל של עולם, העולם המערבי בעצם מביא לנו הרבה עצבות. כי הוא משמח אותך לדקה ומעציב אותך לכל החיים. היי, המצאה חדשה טכנולוגית, מה? כולם רוצים לקנות אחרי יומיים, שמים את זה בצד ומחכים לדבר הבא. למה? כי אין בזה השראת שכינה. הבנתם, נכון? הבנו, נגיד שהבנו. אני אומר על עצמי, נגיד שהבנתי, זה כתוב בספרים. אתה נמצא פה בלי השכינה. אז בסדר, מעבירים סחורות, מחליפים חדר שינה כל שבוע, איזה יובי, תשים 15 פעם לחו... בוא נה, אני נשארתי עצוב. זה המערב! אין לו השראת שכינה. הם זקוקים לחופף את עצמם אל תרבות שלמה. וזה מה שהביא אחאב ואיזבל, בת את בעל, מלך צידונים, כשהרוחניות ירדה, ואז הוא התחיל להתפתות אחרי תרבות הצפון. דיברנו על החצוצרות, שזה כנגד צור, הצרעת, זה גם כנגד הצר, מוציא רע. כן, כל הסיפורים האלה, הם תערובת של פשט, דרש וסוד. גם המילה תערובת, קשורה למלכות, בגלל שכשאתה לוקח רק עגבניות, או רק מלפפונים, זה לא טעים, או רק בצל, לנגוס בבצל, או רק מלח, או רק שמן, אבל אם אתה שם את הכל ומערבב, סלט, מערבב, לכן מערב נקרא מערב, כי הוא מעורב מכל הצדדים, הוא טעים, השכינה שם. זה ערב לי, למה זה ערב לך? כי יש פה קצת מלח, קצת שמן, קצת זה, קצת פפריקה, קצת זה, קצת זה, קצת פלפל, קצת עגבניה. אבל אם תנגוס נגיסה בעגבניה או נגיסה בבצל, זה לא כזה טעים. כלומר, זה לא כזה ערב. אולי זה טעים, אבל זה לא ערב. ערב זה כשזה מעורבב. ולכן המערב זה דבר טוב. המערב, עשיו, יודע לעשות עסקים. בוא נחליף זה, תביא לי זה, נקח לך זה. כל היום הוא סוחר. ואז אתה מתעשר והחשבון בבנק שלך נהיה מנופח ואתה ממשיך להיות אדם עצוב. אתה שמח בדיוק באותו, פעם הייתי שמח, מקבל נעליים, הייתי שמח חודש. היום אתה שמח רבע שעה. כי יש כל שנייה, כל חד פעמי, מחליפים, אין לנו את השמחה אלא כאשר השכינה תהיה בזה. ולכן, מסיים, אני חוזר על השיעורים הקודמים פשוט במילים אחרות. מסיים שהיה כף ג' אתם חייבים את זה להסתכל בפנים, זה לא יעזור שאני מאכיל פה בכפית, בכפית צריך להסתכל, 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 זה פשוט אותיות מחכימות. שהיה כף ג' אומר הסחר של צור הוא בעצם אתנן, הוא זנות מסוימת, תן לי, ניתן לך, תן לי, כל היום מחליפים סחורות, תביא לי פחם, ניתן לך גז, תביא לי גז. נו באמת, מה יצא? יצא שזה כנעני. סדינה עשתה ותמכור, וחגור נתנה לכנעני. כנעני זה מילה נרדפת, זה סוחר. וכנען ילד את צידון,
בכורו ואת חטא. ויהי גבול הכנעני מצידון בואכה גררה עד עזה. תן לי את ים התיכון ואני מסודר. אתה מסודר כדי להביא לעולם ביזנס, אבל עצבות גדולה כאשר אין בזה השראת שכינה. וזה רק ירושלים תיתן לך. כשחירם מלך צור מחופף את עצמו לשלמה, יש בדברים יופי ושמחה. כן? ואז הוא מסיים, תראו איזה מילים. והיה ביום ההוא ונשכחת צור 70 שנה כימי מלך אחד, מקץ 70 שנה ילד צור כשירת הזונה. יש במסכת סנהדרין דיון בין תנאים והמוראים שם, כמה זמן זה ימות המשיח? אחד אומר 400 שנה, אחד אומר 200, אחד אומר 40. רבי אלעזר בן עזריה אומר 70. זה אותו רבי אלעזר בן עזריה שאמר, הרי אני כבן 70 שנה. הוא היה בן 18 והוא בנוי על שמואל שחי 52, ביחד זה 70. בסדר, ואז הוא אומר, ימות המשיח של 70 שנה. למה? כי ימי מלך אחד, נשכח הצור 70 שנה. מלך אחד זה מלכות ישראל, מלך המשיח שצומח עם קום המדינה. 70 שנה של קום המדינה, אתם יודעים מה קרה. אירופה כל יום שעבר ירדה טיק עוד טיפה. טיק עוד טיפה. היום מה אירופה שווה? לא הרבה. וזה מה שיקרה לארצות הברית. פשוט ארצות הברית מחזיקה יותר, כי יש לה את החלק היפה של עשיו יותר, ואירופה יש לה יותר את השנאה של עשיו. אבל גם זה חייב לקרוס. לא רק לקרוס, לקרוס לא בקטע שזורקים אותו לפח. בוא לשרת את המקדש. מקור הכוח העולמי הרוחני. יהיה לצור כשירת הזונה. כאילו, אתם זוכרים שהייתי כל כך יפה? היית, נגמר. הזדקנת. והיה שכרה ואתננה, הוא מבזה אותה. אתנן, אתנן זונה. זה יהיה לשירות הקדושה. ליושבים לפני אדוני יהיה שכרה לאכול לסובב ולמחסי עתיק. במילים אחרות, אני יכול לצטט לכם פה אלפי מדרשים, שבן אדם יש לו הרבה כסף ואוכל, ויזכה תלמיד חכם. תן את זה לקדושה, תרום את זה, תן את זה, היו הולכים לבבא סאלי, עושים סעודות. זה היה מקבל ערך. סתם סעודת הרשות אין בה ערך, אתה ממלא את הבטן ויוצא. אבל פה אתה מנתב את הכוחות הגשמיים אל השכינה, וזה סוד השמחה והקיום והבריאות והשלום בית והפרנסה ומה שאתם לא רוצים. כן? אני פשוט, זה אותו דבר. אז הנה, רשמתי פה את מקולת מרקולת, אל תשכחו. זה חידוש, אם הוא לא רשום באף ספר, אז הוא רשום על שמי. יהיה רשום על שמי, אני אשמח מאוד. וגם אם זה, כן. צורי זה גם, עוד פעם, זה גם כנגד הכתר. אמרנו לבנון, לבן, תרופה. כל הסיפור הזה ברמה הפרגמטית, כן, פרגמטית מלשון פרגמטיה, תהיה פרגמטי. תכלס, עם ישראל, הצפון, דרום לבנון, קוראת לעם ישראל, מתחננת, תכבשו ותרשו אותי ותגורו פה, כי זה התנאי להתארגנות, להכפפת הקליפה אל המקדש אשר ממתין לנו בציון, שצריך לעשות שם. מין ברית מילה, זה נקרא, כן? לחתוך ולשחרר את האור, וזה מה שקרה לנו עזה. נכון, עכשיו אני לא רוצה לדבר פוליטיקה, אנחנו מסובכים עם שיודעים איך להתחיל ולא יודעים איך לגמור, אבל בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לעשות את זה על הצד הטוב ביותר. עם ישראל בדרך הנכונה, המנהיגים שלו לא בדיוק, אבל הם יתחלפו או יחזרו בתשובה, אין אפשרות שלישית. בעזרת השם נזכה להוציא את הטוב מזה. אני אמשיך בהתבוננות הזאת. היא מדע לא מדויק, אבל היא מדע יפהפה מלשון, לדעת את השם, מה השם רוצה דרך אותיות התורה, דרך אותיות התנ"ך, ונזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, אמן.